בפעם הבאה ששווה בקיסריה, נכון? אני מזהה את זה לפי אור עקיבא זה משמאל. זה אור עקיבא? כן. אבל אנחנו קוראים לקיסריה? נראה שכן. כן, כי לדעתי עכשיו בקיסריה. קיסריה זה על הים. כן. כל פעם שאני מגיעה לפה עם ה... תקפי אותו. בלי ברקס, אין למה לשים ברקס. לא רציתי את הברקס של הקוף, חשבתי שהוא עוצר. חשבתי שכולם עוצרים. אני לא אוהבת לעקוף, אני יכולה לא לעקוף? לא, זה מסוכן לנסוע מחלף, איזה דבר את חייבת לעקוף? למה? אם זה עף עלייך זה עוד יותר מסוכן. אם מישהו שסוחב מעליו משהו על האוטו, רוצה לעקוף. ואת חייבת ללמוד לעקוף, תקצי לעצמך מהראש, כל דבר שאת מרגישה שאת לא אוהבת, לא רוצה לעשות כי את לא אוהבת, את חייבת לעשות. את חייבת להכניס למערכת שיש דברים על הכביש שחייבים לעשות לפעמים, וחייבים לפעמים לעקוף. אז ברור שלעקוף זה פעולה שהיא טיפה דורשת יותר אומץ, כביכול. כן, דורשת ממני הרבה יותר אומץ. אבל את צריכה ללמוד לעקוף כדי שתתחיל לעשות את זה בלי להרגיש שיש סיכון נוסף או אומץ